אנחנו מתעדים אנשים שעושים מעשים יוצאי דופן כלפי לטובת אחרים. בערב על רופא, הוא עובד 10 ימים בחודש בקליבלנד אוהיו, ובשאר הזמן מתנדב כאן, ומה שהוא מספיק לעשות ב-20 יום האלה שהוא נמצא כאן בארץ, פשוט מדהים. הנה הסיפור. הוא אומר שלא יכל להסתכל על עצמו במראה כי לא הושיט עזרה למי שצריך. וזה מה שהניע אותו להקים את מערך הרפואה הדחופה באפרת. מאז הוא לא מפסיק להושיט יד ולהציל חיים. דוקטור יצחק גליק הוא ישראלי 10. בקיץ 2000 פרצה אינתיפאדה, וזה תפס אותנו ממש בלתי מוכנים, ולא העלינו בדעתנו שהצירים יהיו בעייתיים וחסומים. פתאום מישהו חוטף התקף לב, אם יש ילד עם דלקת קרום המוח או ילד עם חשד לאפנדיציט, הוא לא יכול לחכות עד הבוקר שיראה את הרופא שלו. לא יכולנו לחיות במצב שמישהו ימות ברחוב בגלל שהוא לא יכול להגיע לרופא. שמי יצחק גליק, אני רופא מומחה ברפואת חירום, אב לחמישה ילדים, תושב אפרת, יושב ראש ומנהל רפואי של מרכז חירום רפואי באפרת בהתנדבות. לא ייתכן מצב ש25,000 תושבים לא יהיה להם מענה רפואי בעיתות חירום, כאשר גרים במקום הזה כל כך הרבה צוותי רפואה. המסקנה הזאת הובילה אותו לצעד הראשון. הוא פנה אל הרופאים המתגוררים באזור גוש עציון ביוזמה להקים מערך מתנדבים שיוקפצו במצבי חירום. מזה זה התגלגל למבנה, ממבנה זה התגלגל לגיוס כספים, מבנה זמני. והכל בהתנדבות. והכל, כן, בהתנדבות. זה המרכז חירום רפואי של אפרת בגוש עציון. כולנו עובדים 50-70 שעות שבועיות, אבל בכל זאת יש אפשרות להוסיף עוד איזה 20 שעות התנדבות בשבוע. אני חי בעולם הזה כדי לתרום. הידע הרפואי שלי הוא רכוש הציבור, הוא לא רכוש שלי. אני רופא בכיר בחדר מיון בבית חולים המכובד בקליבלנד. זה משרה חלקית, אני בסדר גודל של 10 ימים בחו"ל ו-20 יום בחודש בארץ. איך שאני נוהג, גלגלי המטוס נוחתים בקרקע, המכשיר המירס נפתח. הייתי באמצע משחק טנס לא לפני הרבה זמן עם הילד שלי, ונקראתי ללידה בצומת גוש עציון, יצאתי, ילדנו את התינוק, וחזרנו למשחק טנס 20 דקות אחרי זה. אתה יכול לתת לי מידע לגבי עוד איזה אמבולנסים נמצאים בגזרה? זה פרויקט חיים, זה מפעל חיים. אנחנו שותפים. אני לא אומרת שאין רגעים קשים, שיש לו פגישות וזה, ואנחנו צריכים אותו בבית, אבל זה חלק מזה. זה החדר הטיפולים העיקרי. יש פה חדר אולטרסאונד וחדר הרנטגן. רואה את המקום הזה מתהווה? מה זה? זה unbelievable, זה בא כתוצאה מהמון המון השקעה, המון חלומות חלמנו, ובעזרת השם נקווה שנשרת, נקווה, כולם אומרים נקווה שרק יהיו לידות פה. אז אנחנו מקווים שיהיו רק לידות פה. כן, אז אם באמת אתם מכירים עוד, אתם מוזמנים להיכנס לנענה 10 ולהמליץ לנו על אנשים כאלה. ילדים בישראל אינם גדלים בדיוק על מגרשים של הוקי קרח. אבל קבוצה מבת ים הגיעה ל...